אם את אומרת את המילה לא, בסדר. כן? את הולכת לנקות מחר את כל הבית. יש? יש. סבבה? הולכת לנקות את כל הבית, לקראת החזרה ללימודים ככה, לתסך את החדר, לעשות הכל סבבה? טוב. אני נוסע באוטו, ופתאום יש רמזור ואני עוצר. מה יש ברמזור? איזה צבע? שעוצרים את האוטו, איזה צבע הרמזור? אדום? יפה. אני ואת הולכים לגולדה, אוקיי? נו. את בוחרת גלידה או בפל בלגי? קשה. נו. בגודל ספציפי? כן, כן, מה את בוחרת? גלידה או בפל בלגי? באפל בלגי? מה, את מכירה את המשחק הזה? מה פתאום? טוב, יש לי ילדה מחוננת, מה אני אעשה? לא תצליח. מה, זה היה סוף. הצלחתי.